שלום סבא אלי ימיני היקר, אני באתי לשאול אותך מספר שאלות על חייך ונרגש ללמוד דברים חדשים עליך. ראשית, מהי ארץ מולדתך? ארץ מולדתי היא איראן. מתי עלית לארץ? עלינו עם כל משפחתי ב-1951, שאני הייתי בגיל חצי שנה. מהו משמעות של משפחתך? משמעות של משפחתי זה מדורי דורות, היו גרים קרוב לשושן הבירה ושם מרדכי היה איש ימיני והם אימצו להם את השם ימיני, משפחה ימיני. ומה עשית אחרי שעלית לארץ? עלינו לארץ, גרנו בהתחלה במעברה כשנה, שנה וחצי, ולאחר מכן עברנו לכפר סבא. ובכפר סבא היו כל המשפחה, אחים ואחיות של אבא שלי, וגרנו בשכונה אחת, כולם בהרמוניה שלמה. מתי פגשת את סבתא תרז? לא. לאחר מכן הלכתי לגן, בית ספר יסודי, שהבית ספר היה מרוחק מהבית, כי היינו גרים בקצה השכונה, והיה מרוחק כ3 קילומטר מהבית. גם בחורף, גם בקיץ, היו קשיים להגיע לבית הספר. הלכתם כל יום לבית ספר 3 קילומטר? כן. הלכנו ברגל, לא היו הסעות ולא היה שום ליווי מבחינת הרשויות. ומתי פגשת את סבתא תרז? רגע, לאחר הבית ספר, לאחר שסיימתי. מה עשית לאחר בית ספר יסודי? לאחר בית ספר יסודי הלכתי ללמוד בבית ספר מקצועי, עמל פתח תקווה. למדתי שם כ3 שנים וביחד עבדתי במסגריה בשיטה של עבדנו ולמדנו ביחד, בעת ובעונה אחת, עד לצבא. מתי פגשת את סבתא תרז? רגע, התגייסתי לצבא ב-1969 ופגשתי את סבתא תרז ב-1973. ואיך נפגשתם? נפגשנו, כשנפגשנו זה הייתה מלחמת יום הכיפורים, ובאחד ההסעות מתל אביב לסיני נפגשנו בדרך. מה היה חלומך? חלומי היה להיות עצמאי, פרויקטור, שאני אצליח עם פרויקט גדול. אז חלומך היה שלא יהיה בוס מעליך ושאתה תהיה עצמאי. כן. לאחר שהשתחררתי מהצבא, ניסיתי והלכתי לעבוד במסחר. במסחר הגעתי לבעלים של 5 סופרים. רגע, היית בעלים של 5 סופרים? כן. אז למה הפסקת? כי הסופר הייתה עבודה קשה מאוד, ורציתי כבר לנוח, להפסיק מהעבודה הקשה, לחפש לי פרויקט אחר. הפרויקט הבא, רכשתי משק ובאתי לנסות להיות חקלאי. בתחילת החקלאות גידלנו פרחים כ3 שנים, עד שלפרחים לא היה רווח אפקטיבי, ועברנו לגידולי תות שדה ומשולב עם תבלינים, ולאחר מכן הוספנו גם פטל. במשך כ18 שנה גידלנו מגדלים תות שדה ותבלינים ופטל. למה הפכת לחקלאי? הפכתי לחקלאי בגלל השקט, כי לא רציתי יותר לעבוד הרבה עם אנשים, לצאת מחוץ לעיר ולהיות בפקקים כל יום, ורציתי את השקט הנפשי. אז אמרתי שזה עיסוק שלא מצריך נסיעות רבות. וכיצד עשית את הדרך הזאת והגעת למטרתך? את הדרך הזאת עשיתי כשרכשתי את המשק, אז למדתי קצת קורסים חקלאות אורגנית, למדתי בטיחות מזון, והגעתי עד להיות מבקר בחברות הייצוא. במשך הזמן התמקצעתי, למדתי את המקצוע טוב, והיום אני מגדל תות שדה. והיה קשיים כלשהם במהלך העבודה? בהחלט היה קשיים, כי עוד לא למדנו את מזג האוויר, זה היה דברים חדשים לי, ואיך להתייחס
לגידולים במזג אוויר שחם נורא או שקר נורא. לאט לאט עם הזמן בא הניסיון ולמדנו איך לגדל את הגידולים בצורה הטובה ביותר. הבנתי, ויש איזה זיכרון ילדות כלשהו שאתה רוצה לחלוק איתנו? זיכרון הילדות שלי היה שהיינו גרים קרוב למושב שאני גר בו, שאנחנו גרים בו היום, והייתי תמיד בא בחופשים לעבוד פה בהוצאת הפחדמה או באגוזי אדמה, עבודות כפיים. וכמה היית? הייתי בן 12. 12 עד 14 עבדתי פה במושבים. באמת? בגיל 12? כל כך צעיר? כן. כל הכבוד. אם היינו צריכים לצאת עם טיול בית ספר, היינו צריכים לעבוד. אז היינו מקבלים בדיוק היינו עובדים שבוע, זה היה הסכום בשביל הטיול לבית ספר וכל מה שאנחנו צריכים. רגע, אבל זה היה עבודה שעבדת אצל אבא שלך או שעבדת אצל לא, מישהו אחר? עבדתי אצל חקלאים אחרים. ואיך זה היה? היה קשה. ובהתחלה אתה הרגשת קצת מתבייש שאתה בגיל כל כך קטן? לא התביישתי, כי כל הכיתה יצאנו כל הכיתה ביחד יצאנו לעבוד, אז זה היה משהו שהשלים אחד את השני והיה לנו כיף לעבוד ביחד. טוב, תודה רבה שנתת לי את הזכות לראיין אותך, זה היה ממש כיף. בהצלחה שיהיה לך. אם יש עוד שאלות, אני פה.